האחים רגב נכנסו לכולנו ללב, האחים מאיה ואיתי שנחטפו לשבי חמאס ממסיבת הנובה. ברוך השם, שניהם חזרו והם כאן איתנו בבית. ואני רוצה שנראה רגע מרגש מאוד שכוכב הרשת, אלכס שולץ, פגש אותה יחד עם עוד לוחם, עם דביר. אני רוצה שנראה מה הם אמרו, והם לא שכחו להזכיר גם את החטופים, עומר שם טוב ואורי דנינו, שעדיין נמצאים בשבי חמאס. בואו נראה. תספרו על הקשר ביניכם פה. אז הכל התחיל בזה שאני נתתי גז על הכיסא גלגלים שלי בפנייה ופשוט נתקעתי בה, ואז נתקלתי בה. והתחיל סיפור... הסתכלתי על הרגל שלה, תראה את הרגל שלה, ופשוט התאהבתי במקום. מה את אומרת על זה? סיפור אהבה, אין לי מה להגיד. באמת אבל? דביר, הכי סטלבטן פה. היא הבסטיז שלי, הבסטיז. היא אומרת לי כל יום, אני לא פגשתי את עומר מעולם, אבל היא כל יום אומרת לי על עומר, מספרת לי על עומר. ומה את אומרת על עומר? שקודם כל אני מתגעגעת עליו בטירוף, והוא הבן אדם הכי טוב, טהור ומצחיק שקיים. ומחכים לו פה, מחכים לו. כולם שמעו עליו ורק רוצים להכיר את הבן אדם. והוא יחזור אלינו. מה הדבר הראשון שתעשו כשהוא יחזור? וואי, דבר ראשון, אני מחבקת אותו, מועכת אותו, כאילו, לרמה שיחב לו. הוא מקנה. בלי לקנה. יש גם את אורי, שאורי חזר להציל אותנו מהמסיבה, שהוא גם חטוף. ואני רק מחכה שהוא יחזור בשביל לתת לו באמת גם חיבוק ענק, להגיד לו תודה. שהוא יציל את החיים שלנו. וגם להשלים איתו פערים, אתה יודע. בסוף אנחנו מתגעגעים פה לאנשים. יש 134 להשלים איתם פערים. כן, 134 חטופים. רק שיחזרו כולם, אמן, ותודה. יאללה, אלכס, קום לי מהרגל. אמן, רק שיחזרו כולם, ווואי, גם שתהיה בריאה עם הרגל, כבר הרבה זמן שהיא שוחררה, ועדיין ככה חבושה ומקובעת. אנחנו זוכרים העברה שם, הניתוח על ידי וטרינר, או אני לא יודע מי. ממש, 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 לא יאומן איזה תופת הם עברו, וחלק עדיין עוברים. אז ממש... 133 חטופים שאנחנו מחכים ומתפללים יום יום שבעזרת השם יהיו כאן איתנו. אמן. דור מנחם עזרד, תודה רבה לך על הדברים המרגשים.